שבמהלך הוובינר, תרשמו כל שאלה פה בצ'אט, ובסיום הוובינר נעבור על השאלות הרלוונטיות וניתן מענה. אז תהנו. טוב, שנתחיל? בהחלט. אוקיי. בואי נעשה שיתוף מסך. רק אני גם משתף את המסך. טוב, מעולה. ערב טוב לכולם. קודם כל אני שמחה להיות פה בקהילה של לבחור בריאות, והיום אנחנו הולכים לדבר על דלקתיות של הגוף, למה זה חשוב להוריד אותה, ונדבר גם על דרכים, איך אנחנו יכולים לעשות את זה. אז אני מזמינה אתכם לקחת גם חלק פעיל, ובמידה ויש שאלות, אני אשמח לענות. עכשיו, רק כדי שתכירו ותדעו, כי לא כולם מכירים אותי, אז אני רוצה קצת שתי מילים, שתי משפטים על עצמי. שמי דורית גרינברג, אני ביולוגית במקצוע, אני עברתי את גיל 60 לפני חצי שנה, משתדלת מאוד ללמוד ולהתמקצע בתחום של עיכוב תהליכי הזדקנות, כי זה מאוד רלוונטי. אני רוצה לחיות טוב, להיות מאושרת, לעשות הרבה דברים, ואני חושבת שאי אפשר לעשות הרבה דברים אם אנחנו לא בריאים, ולכן אחד מהדברים שאני מאוד רוצה לקדם זה את נושא של עיכוב תהליכי הזדקנות. ואינפלמיישן, הדלקתיות של הגוף, זה חלק מאוד חשוב בתהליך ולהרגיש טוב. את כל הדברים האלה אני רוצה לעשות עם כלים שהם טבעיים. אני בעד מינימום תרופות, כמה שפחות. אני בעד טכנולוגיה, אני באה מהעולם הטכנולוגי. התחלתי את דרכי בחברת תרופות, ובשנת 1998 פתחתי את חברת MDS Farm, שהיא חברה לפתרונות טכנולוגיים, משהו כמו 23 שנה בינתיים, ואני מאוד מעודדת את נושא רפואה מונעת. אני חושבת שזה חשוב, ואני מקווה שמה שאנחנו נעשה היום ייתן לכם כלים איך לעזור לעצמכם להתבגר בכם, לעכב את תהליכי הגיל ולהרגיש טוב. אז בוא נתחיל. למה זה חשוב באמת להיפטר או לשפר את רמת הדלקתיות בגוף, להוריד אותה? קודם כל, כמו שאמרתי, ההזדקנות, גם של הגוף שלנו, גם של האור שלנו, אנחנו רוצות מראה אור יפה כמה שאפשר, באופן טבעי, בלי סכין המנתחים. אנחנו רוצים להימנע מסוכרת, שזו מחלה שהיא למעשה לאט לאט גורמת לגוף להרבה מערכות בגוף להתקלקל, ואנחנו רוצים למנוע אותה. היום אנחנו יודעים אני מדברת על סכרת טייפ 2, לא סכרת טייפ 1. היום אפילו אפשר לרפא סכרת. על גם מחלות נוירולוגיות, הן נובעות מדלקתיות של הגוף, בין אם זה פרקינסון, בין אם זה אלצהיימר, שבץ, אין שבץ מוחי ואין שבץ לבבי, דלקות פרקים, השמנת יתר, גם בעיות בעיניים, קטרקט, ניוון רשתית, מחלות לבביות, ועד כדי סרטן. כל אלה, הטריגר הראשוני, זה אינפלמיישן בגוף, דלקתיות של הגוף. אז אני חושבת שאף אחד מאיתנו לא רוצה, ואם כבר יש, אז בואו נלמד איך אפשר לעזור כדי לשפר, ונמשיך הלאה.
אז קודם כל, דלקת באופן כללי היא תגובה טבעית ותקינה של הגוף, שעוזרת לנו לאגן על הגוף ועל הרקמות של הגוף, במידה ויש לנו פגיעה בגוף. אבל אפשר לחלק את הדלקת לשני סוגים שונים, או שני מצבים יותר נכון לקרוא לזה. אחד, זה דלקת זיהומית, שהיא יכולה להיווצר או מנגיף, או על ידי חיידק, ואנחנו קוראים לזה infection, אינפקציה. אנחנו לא מדברים כרגע במצגת הזאת על הסוג הזה של הדלקת, אם כי הגוף יכול, בפתרונות שאנחנו מדבר בסוף המצגת, אז גם דלקות כאלה זה יכול לעזור. אבל היום אנחנו מדברים על דלקת כרונית, שנוצרת בדרך כלל מעלייה ברמת רדיקלים חופשיים בגוף. והמונח שלה בלועזית זה inflammation. עכשיו, כשאנחנו מדברים על רמה של רדיקלים חופשיים, אז מה זה רדיקל חופשי? רדיקל חופשי זה חומר, תסתכלו בתמונה מצד שמאל, למעשה רדיקל חופשי הוא חומר מעורער מבחינה כימית בגוף, והרדיקל חופשי מיוצר בעקבות אורח חיים שלנו שהוא פחות טוב, בין אם אנחנו נמצאים אוכלים ג'אנק פוד ושזה תלוי בנו, אבל יש גם הרבה דברים שלא תלויים בנו, הקרינה, הווי-פיי מסביבנו, זיהום האוויר שמסביבנו, אין לנו שליטה עליו, ועדיין זה גורם לנו להיווצרות רדיקלים חופשיים בגוף. אז הדבר היחידי שיכול לגרום לנו לנטרל את הרדיקל החופשי שנוצר בגוף, הוא אנטי-אוקסידנט. ואנטי-אוקסידנט למעשה זה הוויטמינים והמינרלים שיש לנו בירקות ופירות, ואנחנו נדבר על זה קצת יותר מאוחר. עכשיו, איך אנחנו יודעים באמת שיש לנו רמת רדיקלים בגוף גבוהה? אז יש למעשה שתי בדיקות, כרגע אין אותן בארץ, אבל זה נקרא FORT test, Free Oxidant Radical Testing, שזה בודק את רמת הסטרס החמצוני או הקהל החמצונית, ו-FORD, שזה נקרא Free Oxidant Radical Defense, שמודד לנו את הרמה של האנטי-אוקסידנטים בגוף. עכשיו, לא תמיד הרמה יכולה להיות רמה גבוהה של רדיקלים חופשיים, וכתוצאה ממצבים סביבתיים, ועדיין רמה של רדיקלים של אנטי-אוקסידנטים גם גבוהה, שמגינה בצורה טובה על הגוף שלנו, למרות שאנחנו נמצאים ב תיאורטית בסכנה יותר גבוהה לבריאות שלנו. עכשיו, שתי הבדיקות האלה כרגע לא נמצאות בארץ, אבל הן בדיקות שהן ספציפיות לדעת מה קורה לנו בגוף מבחינת ה-inflammation. מה אנחנו כן יכולים? אנחנו כן יכולים למדוד בעקיפין את רמת הדלקתיות, וזה על ידי בדיקה שאפשר לבקש אותה בקופת חולים אצל רופא המשפחה. זה לא בדיקה ספציפית לרמת הרדיקלים, אבל היא נקראת CRP, אבל היא בדיקה של חלבון שהוא מיוצר בכבד, והוא איזשהו פרמטר שאנחנו יודעים שמעיד שקיים בגוף תהליך זיהומי. עכשיו, הוא יכול להיות או זיהום כתוצאה מ-infection, ויכול להיות גם זיהום כתוצאה מ-inflammation, זאת אומרת, גם מגורם חיידקי וגם מגורם
שהוא דלקת גורם כרוני. להבדיל מהבדיקות הקודמות, שאלה בדיקות שהן ספציפיות לרדיקלים חופשיים ואנטי-אוקסידנטיים. אז קודם כל, מי ש... אני ממליצה, מי שלא, שצריך לעשות בקרוב בדיקות, תבקשו מהרופא משפחה שלכם, שייתן לכם גם את בדיקת CRP, כדי בהחלט שיהיה לכם איזושהי אינדיקציה מה המצב שלכם. עכשיו, הרמה התקינה היא בטווח של בין 0 ל-5 מיליגרם לליטר. אוקיי, בטח, ויש לכם בכל בדיקות שנעשות, יש לכם טווח, ואם הטווח שונה, זה אומר שכן, אנחנו צריכים לעבוד ולשפר את רמת הדלקתיות שלנו בגוף. עכשיו, אז כמו שאמרתי, ערך גבוה, שהוא לא תקין, יכול להיות גם במקרים של זיהומים, וגם ממחלות כרוניות, וגם ממחלות ממאירות. זה לא בדיקה הכי ספציפית, אבל היא במידה והיא בערך גבוה, אז אנחנו יודעים שאנחנו בהחלט צריכים לטפל. אז הפתרונות שאנחנו נדבר עליהם היום, בהחלט מתאימים לכל אחד מהבעיות האלה. אז מה שאנחנו רוצים לעשות, אנחנו רוצים לרדת ברמה של ה-CRP, ולשפר את הפעילות הדלקתית שלנו. אז זאת המטרה שלנו. איך אנחנו נעשה את זה? הדבר הראשוני, הכי חשוב, זה שינוי תזונתי. וזה משהו שהוא תלוי בנו, ולא בסביבה שלנו. אנחנו אדונים לעצמנו, ואנחנו יכולים לעשות לנו את הבחירות בחיים, על מנת לשפר את הבריאות שלנו. אין לי דרך לספר לכם עד כמה הקטע של התזונה הוא חד משמעי, יכול לשפר את הבריאות שלכם וגם את אריכות החיים שלכם. גם במדע longevity, שזה מדע אריכות חיים שהוא מאוד פופולרי היום, יש מלא קורסים שאני לפחות משתתפת באחד מהם בארצות הברית, בצורה ממש הרבה אנשים לומדים את זה, מדברים הדברים הכי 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 בסיסיים, מדברים על שינויי תזונה, שהתזונה שלנו מראה או מאפשרת לנו, אם אנחנו עושים תזונה נכונה, מאפשרת לנו לא רק לחיות יותר, אלא גם לחיות טוב, בלי מגבלות, לא של תנועה ולא של מחלות. אז בואו נראה מה זה נקרא תזונה טובה ונכונה. אז אתם מכירים את פירמידת המזון. אני מניחה שכולכן למדתם בבית ספר, הייתה פירמידה וכל פעם שינו בה כל מיני דברים, אבל הפירמידה, או היום לא קוראים לזה פירמידה, קוראים לזה קשת המזון, שרק ביוני 2021 היא פורסמה על ידי משרד הבריאות, והיא שונה בתכלית השינוי ממה שהיה עד כה. אם תשימו לב, הירוק זה מה שאנחנו צריכים לאכול, זה רבותיי, ירקות ופירות, זה הדבר זה החיילים שלנו שנלחמים ברדיקלים החופשיים שגורמים לנו נזק לגוף. הדברים שעוזרים לנו לשפר את הבריאות שלנו זה ירקות ופירות מכל הצבעים, מכל הסוגים, מכל המינים. האמת היא שיש שני סוגים שהם נחשבים יותר לפחממות, שזה תפוח אדמה ובטטה, אבל בטטה פחות או יותר יותר טוב. תפוח אדמה פחות טוב, אבל
מעבר לזה, כל הירקות והפירות על כל הגוונים והצבעים, זה צריך להיות המרכיב העיקרי שלנו באוכל. ואם אנחנו מסדרים צלחת, אז חצי מהצלחת צריכה להכיל ירקות. המצב של הירקות הוא המצב הטוב ביותר, הוא כמובן רואו, שהוא ירקות שהם חיים, עידוי קצת הורס חלק מהחומרים, חלק מהויטמינים, בישול ארוך כמובן הורס יותר, אז עדיף לקחת אותה, את הירקות והפירות במצב הטבעי, אבל כמובן גם אם זה במצב מגושל זה עדיין בסדר גמור. אחרי הירקות והפירות יש לנו כמובן את השמנים הטובים, פעם זה היה מוקצה מחמת המיוסלס לאכול שומנים, והיום יודעים ששומנים חשובים לגוף שלנו, רק כמובן עדיף לבחור שומנים בריאים, כמו אבוקדו, כמו טחינה, כמו שמנים שבאים מאגוזים, שקדים, פחות חלבונים מהחי, או מי שאוכל מהחי, מי שלא, אז כמובן התחליפים הצמחיים לחלבונים, ובשר אדום ממש כמה שפחות, כשההמלצה זה עד 300 גרם בשבוע, ההמלצה של משרד הבריאות, ואני אומרת, אם זה לא כל כך טוב, אז אפשר לוותר על זה לגמרי, יש בעולם של הצמחים, אפשר לקבל הרבה הרבה מגוון, הרבה הרבה דברים שיכולים להוות תחליף לבשר אדום. וכמובן, כמה שפחות אוכל מעובד, שתייה ממותקת בכלל, זה משהו שהוא אסור, חטיפים, או דברים כאלה, צריך ללמוד נקניקיות, צריך ללמוד פשוט להוציא את זה מהחיים שלנו, כי חבל, הגוף שלנו זה הגוף שיש לנו, וצריך לשמור עליו. אז זאת הפירמידה, לא הפירמידה, הקשת של המזון החדשה של משרד הבריאות, ותסתכלו עליה טוב ותראו שבאמת ירקות ופירות הם הדברים הכי חשובים שלנו לאכילה. עכשיו, אבל איך עושים את זה תכלס? אז אנחנו קצת נדבר על מזון, כאילו איך אנחנו יכולים להחליף מה במה, על מנת לעמוד במה שמשרד הבריאות אומר שזה הדבר הכי נכון, ואחר כך נראה גם איך אנחנו יכולים למצוא עוד פתרונות. אז קודם כל, לחם לבן, קמח לבן וגלוטן, כמובן שכדאי להימנע ולהחליף את זה בקמח שקדים, שיבולת שועל, קמח טפיוקה, קמח קוסמין. בכלל, נושא של סוכר לבן, ולא משנה, גם סוכר חום, זה אותו דבר, להימנע מסוכר לבן, סוכר חום, ואם אתם חושבים שאתם לוקחים תחליפי סוכר ומדלי קלוריות, הסוכרזיטים למיניהם, ממש ממש להימנע מזה, גם אולי הם בטווח הקצר הם פחות קלוריות, אבל בטווח הארוך הם יושבים על הכבד שלנו, מעמיסים עליו, ובטווח הארוך גורמים לנו להשמנה. יש הרבה מחקרים על זה, וכדאי להימנע מסוכרזיטים למיניהם, מתחליפי סוכר מלאכותיים. אפשר להחליף את זה בריבות שעושים בתוצרת בית, וכמובן לא להכניס תוספת סוכר, אלא ריבות טבעיות שעשויות אך ורק
מהפירות בעצמן, רק מהפירות הטבעיים. להימנע לגמרי ממשקאות מוגזים ומשקאות מתוקים, תתרגלו לשתות מים. זה הדבר הכי בריא לבריאות שלנו. ואם בא לכם משהו חם, אפשר בהחלט לקחת תה צמחים. לא הטיונים, הטיונים פחות מומלצים. כדאי לקחת, אפשר לשים נענע, לשים קצת לימון, לעשות לכם תאים כאלה כיפים, פירות יער, קינמון, מקל של קינמון, ג'ינג'ר, נורא כיף, מאוד טעים, ונהדר לגוף, בלי תוספת סוכר. ממש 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 להימנע ממזון שהוא מעובד, לא נקניקיות, לא נקניקים, לא דברים משומרים, לא דברים עם שקיות, אוכל מוכן ורק תשימו, תערבבו במים ותאכלו. זה אוכל שהוא ממש לא בריא לבריאות שלנו, וממש צריך להימנע. תנסו להחליף אותו בירקות ובפירות טריים, בבשר, מי שאוכל בשר, אני יודעת שבקבוצה הזאת פחות אוכלים בשר, אבל יש אנשים עדיין שכן ניזונים מבשר או מדגים, אז רצוי לקחת פירות בשר ודגים טריים, ולא, ותראו שהרבה פעמים כתוב מעובד עם תוספת 10% תוספת מים, אז זה פחות בריא. אם כבר אתם לוקחים, אז במצב הטבעי והבריא שלהם, הטרי. עכשיו פה זה אין ספק שזה טעים, אבל זה לא בריא. שומני טרנס ושומנים, דברים שמיוצרים ממרגרינה, הם ממש לא לגעת בזה, פשוט לדעת להתעלם מהצבעים היפים של הטבעי מאכל, אבל לדעת שזה לא בריא לגוף שלנו, ופשוט לא לגעת, ולהחליף את זה, ולקחת שקדים לא כלואים, כי בתהליך הקליעה אנחנו קצת גורמים לשומן, שהוא שומן טוב, להפוך לשומן פחות טוב, ולייצר חומרים שהם, אני לא אקרא לזה רעילים לגופנו, אבל פחות טובים לגופנו, ולקחת דברים שעשויים משמן קוקוס, משקדים, מגוזים, ודברים שמכילים שומנים טובים. להקטין את הנושא של הבשר אדום, ממש, כתבתי פה לא יותר מפעם, פעמיים בשבוע, אבל גם זה המון. ואגב, אוכל על האש, שבזמנו היה נחשב לאוכל רזה, בריא, היום אנחנו יודעים שעל האש זו שיטת בישול לא טובה, כי היא מגדילה את כמות הרדיקלים החופשיים בגוף שלנו. אז עדיף לשים בתנור ולא על האש עם השאריות של הפחם על הבשר. אבל באופן כללי גם להקטין כמה שאפשר את הבשר האדום, ולהחליף את זה בשועית, בעדשים, בחומוס, בגרגרים, בקינוע. הקינוע היא מצוינת, יש לך תחושה של פחממה, וזה למעשה רובו חלבון. בורגול, בורגול במתינות, כי בורגול זה בכל זאת חיטה, ולנסות להכניס עלים ירוקים כמה שיותר, וכדי, אם רוצים לפעמים לקבל טעם מתקתק,
אז כן אפשר להכניס גם בתוך סלטים, להכניס קצת ענבים שחורים וחתוכים, או כל מיני פירות יער, ואז זה מקבל גם טעם מתקתק, ועדיין מאוד בריא. להגביל את הנושא של אלכוהול, ואלכוהול מסתבר שהוא מזיק למערכת החיסון שלנו, ובייחוד בייחוד אנשים שסובלים מלחץ דם, ממש אסור לשתות אלכוהול, כי אלכוהול לאנשים כאלה שסובלים מלחץ דם פשוט פוגע בדפנות העורקים, ועדיף להגביל את הצריכה. וכן אפשר כוסית אחת של יין אדום. עכשיו, יין אדום, אתם מכירים את הפרדוקס הצרפתי, שהצרפתים כל הזמן אוכלים עם חמאה ושומן, ועדיין כמות ההתקפי לב ובעיות לבביות בצרפת היא דווקא מהנמוכות באירופה, וזה בגלל אורח החיים שלהם, שהם שותים יחד עם הבשר ועם הארוחה יין אדום. עכשיו, יין אדום, כמובן שהוא נוצר מענבים אדומים שמכילים חומר שנקרא רזוורטרול. רזוורטרול הוא חומר, הוא אנטי-אוקסידנט מאוד חזק, ובאחת ההרצאות הבאות שאני אעשה לכם, שתדבר על עיכוב תהליכי הזדקנות, אז אני אספר לכם שרזוורטרול הוא חומר שהוא מעכב, או בוא נגיד, גורם ל-DNA שלנו, כשיש חלוקה של תאים, הוא גורם, הוא משמר את ה-DNA שלנו. וזה בהחלט מומלץ לקחת, לשתות כוסית אחת ביום, אבל לא יותר. אז כמו שאמרנו קודם, על הסוכר, אז גם קפה שיש בזה קופאים, אז כמה שפחות להקטין את כמות הצריכה של הקופאים, כי זה גם כאלה ששותים את זה גם עם סוכר או עם סוכרזית, זה גם פחות טוב, אבל קופאים עדיף כמה שפחות גם, ובייחוד לא בלילה. כי בלילה זה גורם לנו לישון פחות טוב, ולקשיי הרדמות, ושינה זה אחד הדברים החשובים שצריך להקפיד עליו, אם אנחנו רוצים לשמר את מערכת החיסון שלנו בצורה טובה. כן חשוב להחליף את הקפה, כמובן שאפשר כוס או שניים ביום זה בסדר, אבל יש הרבה אנשים שאני יודעת, יושבים במשרד וכל חצי שעה, שעה הולכים בשביל להתאוורר לעשות לעצמם קפה, אז במקרים האלה תחליפו חלק מכוסות הקפה בתי ירוק או תי צמחים, אבל אך ורק על בסיס טבעי, דברים של, שהם יכול להיות מיובש, אבל שהמקור שלו טבעי. כמובן, אני כבר לא מדברת על על הפיצות והמאפנס והקאפקייקס והפופקורן למיקרוגל, כל אלה דברים שפשוט תוציאו מהבית. מירי בלקין, שהיא אחת מהגורואים הגדולים שיש לנו בארץ לתחום הדיאטה, אני זוכרת משפט אחד שהיא אומרת, אויבים לא מכניסים הביתה. אז פשוט אל תכניסו את הדברים האלה הביתה, לא את כל החטיפים האלה, תמלאו לכם תפרידדר בירקות, בפירות, שטופים ואפילו חתוכים כמקלות או משהו כזה, שרק להוציא החוצה ולנשנש. והשעות שאנחנו לחוצים ועייפים זה שעות קריטיות,
שבדרך כלל שם אנחנו נשברים. אז שיהיה תמיד בבית משהו מוכן, בריא, ולא דברים שהם לא בריאים. ובמקום לקחת את כל החטיפים הלא טובים, ובא לכם משהו מתוק, אז תעשו לכם מוזלי עם פירות טריים, וקצת שקדים, מגוזים, וזה גם נראה מאוד יפה, חגיגה לעיניים של צבעים, וגם טעים וגם בריא. אז אפשרי, זה רק עניין של לשים לב לדברים האלה. אז זה פחות או יותר תזונה שהיא תזונה נוגדת דלקת. אז כמו שאמרנו, להוריד את הקמח הלבן והסוכר הלבן, זה בעיקר, זה שני האויבים הכי חזקים, את האוכל המעובד, את כל הדברים שבאים בסקיות, באריזות, והם מתועסים עם צבעי מאכל וחומרים משמרים. הדברים הם מאוד פשוטים. פשוט צריך לדעת וליישם. אבל השאלה הגדולה היא, האם רק שינוי תזונתי מספיק? זאת אומרת, הוא מאוד חשוב, אבל השאלה אם הוא מספיק. והתשובה היא לא. ולמה? אם בעבר אפשר היה לאכול נכון, ובאמת המערכת החיסון שלנו תפקדה היטב, זה היה נכון לעבר. אבל היום אנחנו מוקפים בכל כך הרבה דברים. היום אנחנו רוצים להיות בריאים בעולם שהוא חולה. מה זה אומר חולה? זה אומר שיש לנו המון זיהום אוויר. כל דבר שאנחנו נוגעים בו כמעט הוא מתועס. אנחנו לא אוכלים שום דבר שהוא למעשה כמעט במקור הטבעי שלו, בכל דבר מאבדים אותו, גם אותו דבר החומרים שאנחנו משתמשים בניקיון ובכל מיני דברים בקוסמטיקה שלנו, אז יש הכל מלא כימיקלים, והתרופות שאנחנו, כאילו מי שבעינינו שהוא לוקח תרופות, הקרינה שיש לנו, יש לנו קרינה סלולרית, אנחנו כל הזמן מול הטלפון, עובדים עם הטלפון, אנחנו נמצאים בבית, יש לנו וי-פיי, אנחנו נמצאים במשרד כל היום סביב הווי-פיי, קרינה מכל עבר. הגוף צריך להתמודד עם זה. הגוף צריך לדעת איך להסתגל ואיך לנטרל את רמת הרדיקלים החופשיים הגבוהה שמייצרים כל הדברים האלה מסביב שהזכרתי. אז כמה אפשר לאכול ירקות ופירות? אפשר לאכול, רצוי לאכול, חשוב לאכול, אבל השאלה האם אנחנו יכולים לאכול כאלה כמויות שאנחנו יכולים שיהיה לנו מספיק ויטמינים ומינרלים על מנת לנטרל את כל רמת הרדיקלים החופשיים שיש לנו, שנוצר לנו בגוף כתוצאה מתנאי הסביבה. אז שאלה טובה. אז התשובה היא שלא. היום אנחנו צריכים עוד משהו. אני רוצה להגיד, לספר, מה מתוך הדברים, אני ביולוגית במקצוע, כמו שאמרתי לכם, ואני מאוד בעד דברים שהם מן הטבע, דווקא לפעמים הטכנולוגיה המתקדמת לפעמים, היא באוכרינו, וצריך לחזור חזרה לפעמים לטבע. ומצאתי כאן מוצר
שנקרא חברה שקוראים לה ג'וס פלאס, שיצרה רעיון שבעיניי הוא גאוני, וזה קפסולות מן הטבע. אז מה זה ג'וס פלאס? ג'וס פלאס זה קפסולות של 30 ירקות ופירות, שהם בעיקרם סופר פוד. רוב הירקות והפירות שנמצאים, והם אורגניים, בלי ריסוסים. היום אנחנו יודעים שדרך אגב ישראל היא אסיינית בריסוסים. וריסוסים זה גם חומרים שהגוף לא צריך אותם. ואת הירקות והפירות האלה קוטפים כשהם מצב בשל, ואז זה המצב שיש את מירב הוויטמינים והמינרלים. מבחינת איך הם עושים את זה, זה עובר שני תהליכים. קודם כל, מקפיאים את הירקות, איך שקוטפים אותם, את הירקות והפירות, מקפיאים אותם במהירות. תהליך הקפאה, תחשבו היום, עוברים, מקפיאים כדי לשמר אותם, ואחר כך מפשירים ומחזירים חזרה לרחם. אז ההקפאה העמוקה היא שיטה לשמר את כל הערכים התזונתיים הטובים שיש בירקות ובפירות, כולל אלפי הפיטונוטריאנטים שקיימים, לא רק הוויטמינים, אלא עוד חומרים נוספים שנמצאים בירק ובפרי עצמו, הכל נשמר, כל הערכים התזונתיים נשמרים, ולאחר מכן מפשירים אותם, מייבשים, מוציאים את המים, כי אתם יודעים שאנחנו בין 70-90% מכל ירק פרי הוא מים, מייבשים אותם וקודשים אותם להפקה, ואת ההפקה הזאת מקפסלים, וזה הג'וס פלאס. אם אתם רואים, יש פה 3 בקבוקים, כשהירוק הוא ירקות, האדום הוא פירות, והסגול הוא פירות יער. פירות יער הם עשירים מאוד מאוד באנטי-אוקסידנטים, והם ממש מה שנקרא חיילים טובים לנטרל את רמת רדיקלים חופשיים בגבוהה. בנוסף לחברה, לכאלה שרוצים תחליפי ארוחה או חלבון לספורטאים שרוצים בנוסף לקחת משהו שהוא על בסיס חלבון, אז יש שני סוגי שייק שאפשר להשתמש, שזה חלבון צמחי באיכות גבוהה, ללא חומרי טעם וריח מלאכותיים, והם גם יכולים, טבעונים וצמחוניים יכולים לאכול את זה, כי זה לא מכיל מוצרים מהחי. אני יכולה להעיד על עצמי, אני כבר לוקחת את הג'וס פלאס כבר מעל חצי שנה, ואני מאוד מאוד באישי, מאוד מרוצה, משפר את הבריאות, וכדאי כאילו כל מיני סימפטומים קטנים, וגם אני שומעת מאנשים מסביב כל מיני סימפטומים שכנראה נובעים כתוצאה מחוסרים של ויטמינים או מינרלים, אז במידה ומשלימים אותם באמצעות ג'וס פלאס, אז נפטרים לפעמים מבעיות שהם מטרדים אותך סתם, וזה נוצר אך ורק מחוסרים. יש עולם שלם של בעיות רפואיות, שהמקור שלהם זה חוסר של ויטמין זה או אחר. אני יכולה לתת לכם תזכורת מה שקרה עם רמדיה, שהיה חסר בסך הכל ויטמין B1, וראיתם מה קרה לילדים.
אותו דבר, אני מניחה שאתם זוכרים שלמדנו בבית ספר על המחלה של של הימאים, שהיה להם מחלת חניכיים, ואז הם למדו שאם הם לוקחים תפוזים שהם מלאים בויטמין C איתם חזרה לים, ואוכלים אותם במהלך השייט, אז הם נמנעים מבעיות החניכיים שהיו להם. אז כל הוויטמינים והמינרלים הם חשובים לגוף שלנו, ולפעמים חוסר גורם לנו לבעיות, וברגע שאנחנו משלימים את זה, הסימפטומים נעלמים, ולמעשה אנחנו מבריאים. עכשיו, למה בחרתי בג'וס פלאס? א', בגלל שזה מזון, זה לא תוסף תזונה, זה לא כימי, זה לא, אין לזה שום אינטראקציה שלילית עם הגוף, והמוצר הוא למעשה מזון, הוא לא תוסף תזונה, הוא בפירוש מזון, והוא נבדק, זה אחד מהתוספי תזונה, כי נקרא לזה תוספי תזונה, למרות שזה לא בדיוק ככה, זה מזון, אבל הם הנבדקים ביותר בעולם, הנחקרים ביותר בעולם, ושמתי לכם פה את, אני לפחות מאוד הסתכלתי איזה בתי ספר לרפואה, ואיזה אוניברסיטאות שעשו מחקרים, וזה בהחלט מרשים, יש מעל 33 מחקרים שונים בתחומים שונים, אנחנו עוד מעט נדבר על כמה מהתחומים שבהם רואים ששימוש בג'וס פלאס משפר בעיות רפואיות אלו ואחרות, וגם המחקרים האלה הם מפורסמים בעיתונים ומגזינים מדעיים נחשבים. אז אם המחקרים לא היו באמת טובים, אז הם לא היו מפורסמים במגזינים האלה, לא בג'אמה, לא בכל העיתונים הטובים והידועים של הבריאות של הרפואה. עכשיו, מבחינת המגוון של הדברים שנבדקו בניסויים, אז קודם כל בדקו את הזמינות הביולוגית. הזמינות הביולוגית של ג'וס פלאס היא מאוד גבוהה, היות וזה באמת מזון. דיברו על בדקות הסטרס החמצוני וההגנה לתאים. אני כרגע לא נכנסת, אני אעשה לכם הרצאה נוספת על באמת, על סקירה של כל המחקרים, אבל אי אפשר בהרצאה אחת לכלול את כל הדברים, אבל אני רוצה רק ככה לתת לכם את הנושאים שנחקרו. אז גם הנושא של הסטרס החמצוני, ג'וס פלאס נחשב לתוספי תזונה שהם עוזרים בצורה יעילה מאוד לנטרול הסטרס החמצוני, לשיפור מערכת החיסון, לדלקת מערכתית, כמו שאנחנו מדברים עכשיו, על האינפלמיישן, על הדלקת בכל הגוף, יש שיפור כשמתחילים לקחת ג'וס פלאס, אז יש שיפור במדדים הדלקתיים, יש הטבה בבריאות הלב ובכלי דם, גם בריאות הריאות, כמובן שאתם יודעים, גם אנשים שמעשנים, אז הנזקים של העישון, אפשר לנטרל אותם באמצעות רדיקלים אנטי-אוקסידנטים שנמצאים בג'וס פלאס. אותו דבר הנושא של בריאות השיניים, בריאות האור, משקל יתר ובקרת משקל, בכלל באופן כללי לאיכות החיים, וכמובן, כמובן, למי שעושה ספורט, ובייחוד ספורט עצים,
כי ספורט, כולנו יודעים שזה טוב לגוף שלנו, אבל מסתבר שדווקא ספורט מתון הוא ספורט מצוין לגוף שלנו, אבל אם אנחנו עושים ספורט עצים, כמובן שזה אינדיבידואלי לכל אחד ואחד, אבל אם אנחנו עושים ספורט עצים יותר מדי, אז הגוף במקום שזה יהיה לו טוב, דווקא הוא משחרר רדיקלים חופשיים, נוצרים רדיקלים חופשיים כתוצאה מספורט שהוא עצים מדי. ואז מי שכן הוא ספורטאי, אז שילוב של ג'וס פלאס בהחלט יכול להיות טוב עבורו. עכשיו, אם נחזור לכל הבעיות שראינו בהתחלה, שאמרתי לכם שהם נובעים מרדיקלים חופשיים, אז כל הדברים האלה אנחנו יכולים להחזיר חזרה ולשפר אותם. עכשיו, עוד מה שראיתי שזה באמת איכות המוצר היא טובה, זה שיש לזה תקני ייצור נאותים, יש GMP, ותקני הבטחת איכות מהגבוהים בעולם, מיוצר, הג'וס פלאס מיוצר בשוויץ, בתנאים של מפעל שהוא מייצר תרופות, ולכן אנחנו יודעים שהמוצר הוא אכן מוצר טוב. כמובן למי ששומר כשרות יש גם אישורי כשרות, גם של הרבנות הראשית, גם חתם סופר. וכדי לסיים, אז אני מבקשת ממכם לחשוב שאם אנחנו רוצים להרגיש טוב, להיראות טוב, לעכב תהליכי גיל, להגן על עצמנו מפני מחלות קשות, אז כדאי לשים טוב לב למה אנחנו מכניסים לפה שלנו, מה אנחנו אוכלים, איך אנחנו מנהלים את החיים שלנו, ולשלב גם ג'וס פלאס, שיכול לעזור לנו לשפר את הבריאות שלנו. עכשיו, הג'וס פלאס הוא משווק על ידי משווקים עצמאיים, וכל מי שנתן לכם את הלינק למצגת הזאת, אתם מוזמנים לפנות אליו, אם זה מעניין אתכם, וזה חשוב. יכולים לפנות אליו ולקבל אינפורמציה נוספת על ג'וס פלאס, איך משיגים את זה. ועכשיו זה הזמן, כי אם אנחנו באמת רוצים לעשות שינוי בחיים, אז אין כמו עכשיו. ובייחוד בתקופה שלנו עם הקורונה, שחשוב מאוד לשפר את מערכת החיסון שלנו. וג'וס פלאס נותן לנו כלים גם לשפר את מערכת החיסון שלנו באופן טבעי. וכן, צריך, חשוב, אני רואה בזה מאוד חשוב, לתת לגוף שלנו את היכולת לעזור לו להתמודד עם כל מצבי הבריאות ולנצח. אז מוזמנים לשאול שאלות, ואני אשמח לעזור. את חוזר לילך? כן, תודה רבה לך, היה מאוד מעניין. הצטברו מספר שאלות בצ'אט, וגם חני טופר הנטורופתית כאן איתנו, אז אפשר לעבור עליהן ולראות למי מהן עוד לא ניתן מענה במהלך המצגת. אוקיי, אז בואי נעבור. שנייה. את מקריאה לי אותם או... בואי נראה פה.
חני, את רוצה לענות? סליחה, אני... אני אשמח לך, מה שתחליטי. כן, אז איך אפשר לאתר מאיפה באה CRP, הדלקת בגוף לפעה? זאת שאלה טובה, כי זה בדיוק על זה בדיוק דיברנו, שיש בדיקות שהן ספציפיות לרדיקלים חופשיים ואנטי-אוקסידנטים, וה-CRP היא סוג של בדיקה עקיפה, אבל זה מה שיש לנו כרגע בארץ. ה-CRP, הבן שלי בן שנתיים, יצא לו CRP גבוה, 1.5, נכון, זה בהחלט גבוה, שמעו, זה יש צורך, זה לא פה בבירור של של דרך זום, זה צריך ללכת לרופא ובהחלט להיוועץ איתו, אבל כן צריך לחשוב גם על הנושא התזונתי. אני האמת היא לא יודעת, חני, מאיזה גיל אפשר לקחת את הג'וס פלאס? האמת היא, בין שנתיים זה נראה לי צעיר, או שיש לך ניסיון בזה? מגיל שמתחילים לאכול פירות וירקות, אפשר להשתמש בג'וס פלאס, כמובן בהתאמה. פותחים את הכמוסה ובהתאם למשקל ולגיל של הילד, נותנים לו חלק יחסי, לא כמוסה שלמה בגיל שנתיים. ואפשר לערבב אותה בנוזל, בשייק, במחית פירות, יש דרכים נוחות לתת. יש לנו הרבה ילדים שבגילאים האלה לוקחים, ובהחלט רואים את היתרונות הבריאותיים. השאלה הבאה עוסקת בשמן קנולה, היא דווקא היה פה כיתוב לגבי השמן קנולה, אז מה את אומרת לך, אני בריא או לא בריא? בוא נסגור את זה. אני מניחה, דורית, את בטח לקחת את השקופית ממשרד הבריאות, שזה... נכון, קנולה עדיף לא. אם שמנים, אז לקחת רק שמן שהוא קטית ומכבישה קרה, כל השמנים שבתהליך היצירה מלווה משהו שקשור לחימום, אז זה הורס את השמן ומייצר חומרים רעילים ולא טובים, ולכן הכי טוב זה שמן זית או שמן קוקוס או שמן אבוקדו, גם שמן סומסום, מי שאוהב אסיאתי, זה השמנים הטובים. היתר כן. והכל קטית וכבישה קרה. מה שלא בכבישה קרה, לא לגעת. כן. השאלה הבאה עוסקת במה אפשר להחליף את הקורנפלור. טוב, אם יש משהו. זה לאחני. יש לו. אז אפשר תפיוקה, כמובן תלוי לאיזה מטרה, אבל... אם זה להסמכה של מרקים, אני יודעת שלפעמים משתמשים, אז זה קווקר, שיבולת שואל. אם זה לקציצות, אז תפיוקה. קורנפלור הוא מדביק, אז תפיוקה היא גם מדביקה והיא גם מכילה עמילן, אבל קצת יותר בריא ובצורה יותר טובה. 100%. תודה. אם לגבי... רוצה לזה לכתוב לאיזה מטרה שאלת, אז אני אתן לך המלצה יותר מה שמתאים לנושא. השאלה הבאה עוסקת, האם קמח שקדים מתחמצן באפייה? חני, זה שלך. זה גם אלייך. מי שלא פעם. כל מה שעובר חימום, חלקית, מתחמצן. אני רואה לפעמים שאנשים מוסיפים זרעי פשטן ללחם או למאפים, והם חושבים שיהיה להם אומגה 3 מהפשטן. ברגע שזה היה בתנור ועבר חימום, אז כן, זה התחמצן. היתרון של קמח שקדים זה שאין בו גלוטן, שיש בו חלבון. חלבון לא מתקלקל. יש לו הרבה יתרונות שהוא עדיף מאשר קמחים כמו קמח חיטה או אחרים. אבל מבחינת החמצון, כן. ברגע שזה עבר חימום, אז כן. כן. עכשיו שואלים מה לגבי בירה לבנה. אז אני מניחה שהתכוונו האם מומלץ או פחות. שלך, הבמה שלך. כן, אז זה גם המזור. אני צריך להגיד שזה בריא, סורי. טוב, אז נעבור לשאלה הבאה. רם, מנסים לשחות פה שכן, זה חיובי, כדאי. טוב, למי שקשה לשתות מים, האם הוא יכול לשתות סודה? סודה,
תראו, הכי טוב זה מים. אוקיי, זה ברור לנו וידוע. עכשיו, סודה זה קצת פחות בריא ממים, אבל עדיין, אם זה או דיאט קולה או קולה או כל מיני כאלה, אז סודה זו הבחירה, מי שקשה לו לשתות מים, סודה זו הבחירה הכי טובה, אם כי סודה משפיעה על ה-PH של הגוף, ועדיף, אנחנו רוצים להימנע מ-PH חומצי, אנחנו רוצים שה-PH של הגוף יהיה בסיסי, וסודה קצת משנה את ה-PH של הגוף, ועדיף להימנע. אבל אם זו הבחירה עם דברים אחרים, אז סודה זה בהחלט בחירה יותר טובה. הרע ומיעוטו. כן, הרע ומיעוטו. כן. השאלה הבאה נוגעת לשמן קוקוס, שומן רווי, האם זה בסדר לבעלי קולסטרול גבוה להשתמש בו? חני? יש פה גישת שונה בנושא. למרות שהוא נחשב רווי, הוא עדיין יותר טוב משמנים שמזוקחים, שעברו בישול למעשה. וכן, הוא מומלץ כל דבר במידה כמובן, וכל דבר צריך לראות באופן אישי על מי מדובר, ומה התפריט הכללי שהוא משתלב בתוכו. כן. אגב, היום יש מחקרים גם שאומרים שדווקא אנשים שיש להם קולסטרול גבוה, כן חשוב שיקחו שומנים. השומנים הטובים, כן? ושמן קוקוס נחשב לשומן טוב יחסית. אם פעם לבעלי קולסטרול, אוי ובוי, שומו שמיים לאכול משהו שהוא שומני, היום מחקרים מראים שנהפוך הוא. דווקא כן מומלץ לקחת שומנים, אבל טובים, לא שומן מבשר אדום או כאלה. כן, תודה. וואי, אני רואה שהזמן חלף, יש לנו בערך עוד 4 שאלות, אז בואי נריץ אותם. האם סטיביה טובה? האם כן. מומלץ? זו כן. השאלה הבא, טוב. סטיביה, אפשר לקחת גם, השאלה היא, האם סטיביה מהעסקיות, מה דעתך באמת, חני? אני בעד הסטיביה של העלים הטבעיים, כמובן, ולא העסקיות, אבל מה את אומרת? סטיביה, כן, קודם כל את צודקת, מה שיש לנו בצורה טבעית ובעלים, או עלים יבשים, או מי שיכול לגדל עציץ, זה גם מאוד קל לגדל סטיביה, אז בטח שזה הכי טוב. אם קונים סטיביה, אז לשים לב שזה 100% סטיביה, כי יש הרבה פעמים ממתיקים מלאכותיים, החברות של הסוכרזית, הם כבר הבינו שהעם רוצה יותר טבעי, הם כותבים בגדול סטיביה בכותרת, כשקוראים את הרכיבים, אז רואים שזה 80% ממתיק מלאכותי ו-20% סטיביה, וזה עוד במקרה הטוב. אז לראות שמה שאתם קונים הוא באמת 100% נקי ולא מורבב. יצור לקרוא את התוויות. האמת היא שיש בכלל עולם שלם של מוצרים שאנחנו, זה מוצרים בריאים בתחפושת. זה כאילו שמים לך צבע ירק רק של בריאות, וכתוב ללא קולסטרול, ללא זה, ללא זה, וזה צריך ללמוד, וכיף ונורא טוב שאתם נותנים את ההזדמנות לאנשים ללמוד פה, מה שבאמת אין לנו דרכים לדעת וללמוד איך לקרוא את התוויות של המוצרים. אולי צריך לעשות סשן על זה, הדרכה על זה. נכון. זה המקום להזכיר גם שמי שמזמין ג'וס פלוס, הוא מתחבר גם לקהילה שנותנת הרבה ידע והעמקה, ואת כל הנושאים האלה אנחנו גם מדברים עליהם, ומקבלים את זה במתנה, בלי תוספת תשלום.
כן, אנחנו צריכות לרשום, אני רואה שפה בצ'אט הם בעד סשן על תוויות, הדרכה על הנושא. כן, אוקיי. צריך לדעת כמו כל דבר, ידע זה כוח, ידע זה כוח, צריך לדעת, ללמוד ולדעת, ופשוט לדעת לבחור נכון. כן. השאלה הבאה עוסקת איכן זה מיוצר, אז זה אני יכולה לענות בקצרה, הקומפליט מגיע מארצות הברית, והפורמולה של הקפסולות זה מגיע משוויץ, מאירופה. השאלה הבאה עוסקת האם אפשר לעלות במשקל עם ג'וס פלאס? שאני עונה? כן, חני. אז כן, אז קודם כל, מה שג'וס פלאס עושה, הוא משפר את העיכול, הוא משפר את הספיגה, הוא עוזר לספיגה טובה של המזון. עכשיו, זה אומר שהוא עוזר לאיזון משקל. איזון זה להביא את הגוף למצב האופטימלי שלו. מי שמתחיל כשהוא עם עודף משקל, כמובן חשוב לשים גם לב גם לתפריט ולמה שמסביב, אבל אתם יודעים, יש הרבה אנשים שעושים את הכל ואוכלים בריא ועושים מה שצריך, אבל לא זז. אז כשמשלבים את המוצרים, הגוף מתחיל להגיב בהתאם. מי שנמצא בתת משקל, ויש לנו הרבה נשים שגם התחילו ממקומות של תת משקל, יש קשישים שמשתמשים שהם נמצאים בחוסר משקל, ובהחלט כשאנחנו משלבים אותו בצורה נכונה, וחשוב לשים לב גם לתפריט שמסביב, ולהתייעץ גם בנושא הזה, אז כן, הקומפליט הוא חלבון איכותי שעוזר לבנות בצורה טובה את השרירים, ולתת מסת שריר לגוף, לעזור בבנייה של ה... משקל. הכמוסות עובדות על המיקרוביום שמשפר את הספיגה במערכת העיכול, נותנות את כל הוויטמינים והמינרלים שעוזרים למטאבוליזם לעבוד בצורה טובה, ובהחלט יש לנו הרבה אנשים שהמטרה שלהם זה לעלות במשקל, והם משתמשים בו ורואים תוצאות טובות. כן, וזה גם בהקשר לקוליטיס היה רשום, גם בקוליטיס אפשר... לקוליטיס נהדר, חשוב לקבל הדרכה איך לשלב ואיך להתחיל, אבל בהחלט, כן. ולדייק את התזונה עם נטורופתית, זו המלצת הבית. שאלה אחרונה, אחרונה לסיום, האם אישה שילדה מיד אחרי הלידה יכולה להתחיל לצרוך את ג'וס פלאס? ברור, איזה שאלה, לא רק שיכולה, אלא זה אפילו מומלץ. כי תחשבו, מה קורה לאישה אחרי לידה? קודם כל, במהלך ההיריון, קודם כל התינוק לוקח, ורק אחר כך הגוף האישה. אז לפעמים אישה יוצאת אחרי תהליך של לידה, קודם כל עם פחות, כאילו במצב גופני, קשה, היא גם אחר כך לא ישנה טוב בלילה, אז מערכת החיסון שלה ברמה יותר נמוכה, מרגישה הרבה פעמים חלושס, ודווקא להשאיר את הגוף בג'וס פלאס יכול לתת מענה כאילו לנזקים, לא נזקים, אי אפשר לקרוא ללידה נזקים, אבל לסוג של נזקים שקורים לנו בגוף, לתת להם מענה ולעזור או לעכב את הנזקים של החוסר שינה ושל כל התהליך ההריוני. ועל אחת כמה וכמה, אם היא מניקה, אם היא מניקה, אז גם החלב, אני לא יודעת אם בדקו את זה או לא, אבל נראה לי שגם איכות החלב, חלב האם, צריך להיות באיכות טובה יותר. אז שווה. אני לא יודעת, את יודעת אם בדקו את הסוגיה? מגיע אל התינוק גם דרך החלב, ואימהות מניקות מספרות ש... הן מרגישות שהחלב יותר שופע, שהתינוק שבע יותר, ישן יותר טוב בלילה. אנחנו מקבלים הרבה תגובות כאלה, ואותה אמא ששאלה, היא גם הוסיפה בשאלה שאחרי לידה ולמטרה של ירידה במשקל והצרת היקפים, אז זה יעזור לעשות את הירידה במשקל בצורה שהיא הדרגתית ובריאה, ולא להגיע לחסרים.
לעשות את זה בצורה שיותר מחזקת את הגוף ונכונה לו. כן. וואו, תודה רבה דורית, ותודה רבה חני, היה מרתק. אז אנחנו מזמינות את כל מי שנוכח ורוצה לרכוש את המוצרים, לחזור למי ששלח לו את הלינק ולרכוש דרכו, גם יקבל גישה לקהילה שלנו, ותעקבו אחרי הפרסומים, אנחנו נוציא עוד תאריכים לוובינרים הבאים, ואני רושמת את הנושא של התוויות, אנחנו בהחלט חייבות לעשות וובינר בהקשר זה. אז תודה רבה, והמשך ערב נעים, ורק בריאות. כל טוב.